Son, you know how you become rich? Yes, Dad. You work hard, save, avoid debt, create a business, and invest wisely. Huh. No, you study Jim Cramer's stock selections very carefully. See what he buys. And you buy the exact opposite. That is a bulletproof strategy to make you very wealthy. You're goddamn right. כשמדברים על אנשים מוכרים בעולם ההשקעות, ג'ים קריימר הוא ללא ספק בראש של הרשימה. כשמדברים על זה באופן כללי, אם אתם בשוק ההון לפחות כמה חודשים, ובטח כמה שנים, וצורכים תוכן אמריקאי, בטוח נתקלתם בפרצוף שלו, מגיש את אחת התוכניות הפופולריות ביותר בתחום הזה של מניות וסקירת שוק, שנקראת Mad Money. אבל מי זה בעצם ג'ים קריימר ואיך נראית הקריירה שלו בקצרה? ב-1977 הוא סיים את הלימודים האקדמיים שלו והתחיל לעבוד כעיתונאי בערך כ-3 שנים. ב-1980 הוא התקבל לעבודה כברוקר בבנק השקעות גדול שנקרא גולדמן זאקס. הוא עבד שם כשכיר במשך כ-7 שנים, וב-1987 הוא פתח קרן גידור, הוא נהיה בעצם מנהל השקעות לאנשים עם כסף גדול. לפי מה שמחפשים באינטרנט בצורה יחסית שטחית, מבלי לרדת יותר מדי לפרטים, או לפחות לפי צ'אט GPT, נראה שהביצועים שלו היו מעולים. וככה הוא בעצם ניהל את קרן הגידור עבור האנשים המאוד חזקים. למי שלא יודע מה זה קרן גידור, אז רק בערוץ הזה יש לנו פודקאסט שלם עם מנהל קרן גידור ישראלי בשם אפי שמש. אתם מוזמנים לראות את הפרקים איתו בפעם אחרת אולי. בכל אופן, ככה הוא התגלגל שנים וצבר ניסיון בהשקעות, הצלחות, כישלונות, ובעצם כשאתה מנהל קרן גידור, המידע הוא די חסוי, ככה שמאוד מאוד קשה לעשות בדיקה קפדנית לגבי איזה מניות הוא קנה, מתי, באיזה אסטרטגיה הוא השתמש, אבל נראה שהוא לא משקיע ערך קלאסי, אלא יותר פעל על פי שיטות שהן פחות אהודות כאן בערוץ, כמו ניתוח טכני וזיהוי כל מיני טרנדים קצרי טווח בשוק, ולנצל את המומנטום שלהם. בכל אופן, ב-2005 הוא עזב את התחום ההשקעות המקצועי ועבר להיות איש תקשורת ב-CNBC, ועד היום הוא בעצם מופיע בערוץ הטלוויזיה הפופולרי ביותר שמדובר על השקעות, בתוכנית Mad Money. התוכנית הזאת מוכרת בעיקר כתוכנית שממליצה על מניות ועושה סקירות שוק, מראיינת מנכלים ובעיקר סגנון תוכן בסגנון הזה. עכשיו מסתבר שהתפתחה תופעה ממש בכמה שנים האחרונות בעקבות ההמלצות בעקבות ההמלצות של ג'ים קריימר בתוכנית שלו ובעוד כל מיני פאנלים כאלה ואחרים שבהם הוא יושב בערוץ CNBC. בעצם ג'ים קריימר, לפי המחקר שאני עושה ביוטיוב ולפי התופעה הזאת שמתפתחת ברשת בכמה שנים האחרונות, הוא לא משקיע טוב במיוחד. ההמלצות הגרועות שלו התחילו עוד ב-2008-2010, כשהיה את המשבר הגדול. חקרתי קצת דרך צ'אט GPT, והוא הביא לי 10 בחירות גרועות שלו עוד בזמן שהיה אז, עם חברות כמו ברן סטרנס ב-2008, ולימן ברדרס, וצ'וביה. אם אתם תחקרו טיפה את החברות האלה ואת המניות האלה, חלקן כבר לא נסחרות, חלק מהחברות האלה פשטו רגל, ומה שמשותף לכל המניות שאתם רואים כאן על המסך ברשימה לפניכם, שג'ים קריימר המליץ עליהן, ותוך פרק זמן מאוד מאוד קצר, המניות האלה קרסו. עכשיו, מסתבר שהתופעה הזאת המשיכה לאורך השנים, ואני באמת לא עקבתי אחרי זה בצורה כזאת, אני גם לא צופה בתוכנית שלו Mad Money, גם בגלל שכאילו היה לו רושם של אחד שההמלצות שלו לא טובות, וגם באופן אישי מאוד מאוד קשה לי להבין את המבטא שלו, הוא מדבר נורא נורא מהר, ועם מבטא כזה קצת שקשה לי לעקוב אחריו, בוא נגיד את זה ככה, אבל מסתבר שרק בשנתיים האחרונות הוא הביא כמה המלצות שלא הלכו בדיוק לכיוון הנכון, אלא יותר נכון, ממש בפרק הזמן הקצר, אם הייתם עושים בדיוק את ההפך, הייתם מרוויחים בגדול. כמה דוגמאות, הוא המליץ על פייפל באזור ה-$200, ואמר שהוא נכנס חזק בתוך חברת התשלומים הענקית הזאת. אני לא אתקוף אותו רק על ההחלטה הזאת, בגלל שפייפל זו מניה שגם אני התחלתי לדבר עליה, אמנם במחירים טיפה יותר נמוכים, אבל זאת לא השקעה מוצלחת יותר מדי בתיק שלי, אבל הוא האמין בפייפל, ומי שעשה ההפך ממנו, כלומר עשה שורט על המניה, הרוויח המון בפרק הזמן הקצר, אחרי שפייפל הודיעו בדוח שלהם שהם פספסו בקצת את תחזיות האנליסטים, והחברה התחילה לאבד מיליארדים משווי השוק שלה. עכשיו זו רק דוגמה אחת מתוך עשרות דוגמאות שאפשר למצוא ברשת. אותו דבר גם לגבי מטה. באוקטובר 2021 הוא הסתכל על החברה והיה אז בום של ה-NFT, הייתה איזושהי בועה בתחום הזה. פייסבוק בדיוק שינו את השם שלהם למטה, והודיעו שהם נכנסים לעולם המטאברס שאתם זוכרים, הייתה תקופה מאוד מאוד גרועה במניה. ג'ים קריימר יצא לתקשורת ואמר זה הזמן לקנות את המניה. זו עסקה מעולה,
וממש כמה חודשים לאחר מכן המניה איבדה משהו כמו 700 מיליארד דולר מהשווי שוק שלה, והמניה קרסה ב-70%. עכשיו, אם הוא באמת היה עומד מאחורי התיאוריה שלו לאורך זמן, זה היה, לא הייתי יכול לתקוף אותו על המניה הזאת, כי כמו שאתם יודעים, מטה היא העסקה הכי גדולה שיש אצלי בתיק. אבל ברגע שהמניה נפלה לשפל שלה, ג'ים קריימר יצא לתקשורת והתנצל ואמר שבאמת הוא טעה לגבי מטה ולגבי צוקרברג והנהלה, והוא מבקש סליחה. מה קרה לאחר מכן? מטה פתחה ברלי מטורף והחזירה פחות או יותר כבר את כל הירידות שראינו ב-2022. לגבי נטפליקס, הוא המליץ עליה בתחילת ינואר 2022. כמה חודשים לאחר מכן נטפליקס איבדה יותר מ-50% מהשווי שלה. לפני שנתיים, כשהיה את כל הבום של הקריפטו, חברת קוינבייס רק עשתה הנפקה. ג'ים קריימר המליץ על המניה שלה ב-475 דולר. מיותר לציין מה קרה למניה לאחר מכן. ב-2019, ג'ים קריימר יצא בצורה פומבית נגד מניה טסלה, ואמר לא להתקרב, לא למניה, לא לחברה. כלומר, לא לקנות מכוניות ואפילו לא להזכיר מכוניות של החברה הזאת. מי שהקשיב לו פספס רלי של 1,600% בדרך לפסגה. וככה בעצם לאורך כל התוכנית הזאת Mad Money יש רצף המלצות מאוד מאוד גרועות שגרמו למשקיעים להפסיד כסף. עכשיו התופעה שהתפתחה היא בעצם השם של הפרק של הסרטון הזה והיא S-Gym. מה זה בעצם S-Gym? זה איזושהי תעודה, איזושהי קרן השקעות מסוימת שנפתחה על ידי מנהל השקעות שהיא מתמחה בלעשות בדיוק ההפך ממה שג'ים קריימר אומר. אם הוא אומר למכור את המניה, הקרן קונה את המניה. אם הוא אומר לקנות את המניה, הקרן מוכרת את המניה, כלומר פותחת בעסקת שורט. הקרן הזאת, S-Gym, הונפקה בסך הכל לפני משהו כמו חודשיים, שלוש, ובינתיים הביצועים שלה הם די שטוחים, אפילו הולכים למטה. אבל לאורך פרק זמן מאוד מאוד ארוך, יהיה מעניין לראות את הביצועים של המניה הזאת. אז כדי לעקוב, אתם צריכים לעקוב אחרי הטיקר S-G-I-M. בנוסף, אחת התופעות שהתפתחה ברשת בשנים האחרונות היא שכל מיני קבוצות ברדיט ובטוויטר ובפייסבוק ובוואטסאפ, כל הרשתות האלה בטלגרם, עושות בדיוק ההפך ממה שג'ים קריימר ממליץ, ומסתבר שכאסטרטגיה קצרת טווח, זו אסטרטגיה שמניבה צורות מעולות, במיוחד בשנים כמו 2022, שבהן ג'ים המליץ על מניות מאוד מאוד מסוכנות. מה שעצוב הוא שהתוכן הזה הוא נחשף ברמות מטורפות בארצות הברית, ואז אנחנו יכולים לראות הודעות בסגנון הזה. אני אקריא אותה כרגע באנגלית, ואז אני אתרגם למי שקצת יותר חלש בזה, מה בדיוק נאמר כאן. אז הבחור שכותב את הטוויטר הזה אומר ככה: I invested my entire retirement account into Cathie Wood's ARK innovation at the market peak because Jim Cramer and CNBC preached how she was the next Warren Buffett. I am 59 and I lost 80% of my money. I will never be able to retire now and haven't told my wife of 30 years about it. קצת התבלבלתי כי אני לא ממש רואה טוב את המסך כי הוא קצת בזווית עקומה אליי, אבל למי שלא הבין, אז בגדול מדובר על משקיע בן 59 שצופה בתכנים הכלכליים האלה ב-CNBC, כביכול רשת טלוויזיה לגיטימית, ערוץ לגיטימי עם כל ההפקה והתפורה והפרסום מאחורי זה, שמביאה דמויות הכי מוכרות, הכי מפורסמות, הכי מעונבות, והוא מקשיב לג'ים קריימר ולפאנל שם שממליץ על ARK Invest, כשאין לו באמת מושג מה זה אומר ובאיזה סיכונים זה כרוך, הוא השקיע את כל החסכונות שלו, כל מה שהוא עבד עבורו במשך 60 שנה, או אולי קצת פחות כי הוא בסך הכל בן 60, אז בוא נגיד כמה עשרות שנים, וההשקעות האלה הפסידו 80%. עכשיו הוא אומר שהוא לא יהיה מסוגל לפרוש בצורה נורמלית, כי כל הכסף שלו הלך, והוא לא סיפר על זה לאשתו. עכשיו בוא נגיד שהטוויט הזה ספציפית הוא מזויף, אבל בקלות אתם מבינים שאפשר למצוא מלא כאלה. והאמת שבקטע הזה אני לא מאשים את ג'ים קריימר, אלא אני מאשים את אותו צופה שהוא לא עשה את המחקר הבאמת רציני ולא למד את התחום, ובעצם אמר אוקיי, להסתכל טלוויזיה ולראות אנשים כאלה ואחרים שכנראה האינטרס שלהם שאני ארוויח, זה מספיק טוב. חבר'ה, ברגע שהבן אדם הוא איש טלוויזיה או איש תוכן, אז הוא חייב קודם כל להביא רייטינג, הוא חייב קודם כל שזה יהיה מעניין. כדי לחקור מניה ולהגיע לתובנות מקצועיות, זה לא בדיוק התהליך הכי מעניין ברוב המקרים. יש חברות שהן השקעות נהדרות, שבחיים לא שמעתם על החברות האלה, ודובר בעסקים מאוד מאוד קטנים, מאוד אפורים, כל מיני מפעלים תעשייתיים, כל מיני תכנים כאלה שאנחנו מדברים עליהם באמת פה עם מנהל קרן הגידור אפי שמש בכל מיני פרקים אחרים, שאנחנו מדברים על כל מיני תעשיות שאף אחד לא רוצה לגעת בהן, ולפעמים לדבר על החברות האלה בטלוויזיה זה דבר שהוא לא כל כך עובר מסך טוב, כי בוא נגיד 80%, 90% מהצופים פשוט יעזבו.
ברגע שאתה מנהל תוכנית טלוויזיה, אתה צריך להביא רייטינג, אז אתה תמיד תדבר על הדבר הכי חם, על החדשות הכי נוצצות, על הטכנולוגיה הכי חדשנית, ודווקא אלה ההשקעות הכי גרועות, בגלל שהמחיר שם מפומפם ברמות בלתי רגילות, ומי שקונה את ההייפ הזה, אז בסופו של דבר הוא מפסיד. כדי לבצע החלטות השקעה נבונות, צריך באמת מחקר מעמיק, שלפעמים דורש שבועות על מניות מסוימות, לא על כל העסקאות, אבל בחברות מסוימות זה דורש הרבה מאוד זמן והתנהלות נכונה, שאנחנו באמת מבינים מה אנחנו עושים. אז לעקוב אחרי אנשי טלוויזיה ואחרי כל מיני משפיענים בצורה עיוורת, יכולה להיות טעות הרסנית כמו שאנחנו ראינו בטוויט הזה עכשיו. אם אתם רוצים לחקור עוד, יש המון המון מידע ביוטיוב מסתבר על התופעה הזאת של לעשות בדיוק ההפך מג'ים קריימר, זה מרתק. אז אני מקווה שחידשתי לכם פה משהו והערתי את תשומת לבכם. תמשיכו לעקוב אחרי הערוץ, וכמובן שאם עוד לא עשיתם לייק, אז אל תשכחו לעשות, וכמובן להירשם לערוץ, להדליק את הפעמון, להיפגש בסרטונים הבאים, אוהב אתכם המון, להתראות.